מכובדי הרב ירון ראובן, אני רוצה לומר, בוודאי ובוודאי כבודו משקיע בכל מיני מקומות, אבל ההשקעה הגדולה ביותר, כמו שחז"ל אומרים, הצדקה הגדולה ביותר זה לעמלי תורה. אז יש, אתה יודע, מניות יורדות, עולים, כאן הקרן קיימת, רק עולה. המניות הללו שמשקיעים בעמלי תורה, בלומדי תורה, בוודאי כבודו יזכה בצל החוכמה, בצל הכסף, כמו שחז"ל אומרים. גם אדם שיושב ומשקיע ולומד, בסוף עושים לו סוכה יחד עם לומדי תורה, קל וחומר שכבודו יושב ועוסק ולומד בתורה עצמו. אבל אני רוצה לומר מילה אחת, השעה מאוחרת ואני גם לא רוצה להכביר במילים. ערב תשעה באב, חז"ל אומרים, מגלגלים זכות ליום זכאי, חובה ליום חייב. היום של תשעה באב היה היום חטא המרגלים, היום שנחרב בית ראשון, היום שנחרב בית שני. אומרים חז"ל, סוף תענית, אמר רבי יוחנן, אתם בכיתם בכייה של חינם, אז אתם תבכו בכייה של דורות. חרב הבית בראשונה, חרב הבית בשנייה. מה זה קשור? בגלל חטא המרגלים, בכייה של חינם, בגלל זה חרב הבית? נדמה לי שיש פה נקודה אחת חשובה עד מאוד אלינו. מוריי ורבותיי, אנחנו קוראים השבת בפרשת השבוע. משה רבינו מסכם את כל שנת, בשנת ה-40 את הכל. מסכם את חטא המרגלים. בואו נשמע איך הוא מסכם. ותקרבו אליי כולכם, ותאמרו, המרגלים, טובה הארץ מאוד, ולא אביתם לעלות. זה חטא המרגלים? שהם אמרו שהארץ טובה? זהו החטא? רש"י אומר, מי הם שאמרו יהושע וכלב? אבל כל המפרשים עומדים, הרי כל הפסוק מדבר על המרגלים, לא על יהושע וכלב. בספר פאת השולחן של רבי ישראל משקלוב, תלמידו של הגאון, מביא שם פרק ראשון, שאלו את המהר"ם, שאלו אותו אחד תלמיד, עולה לארץ ישראל, אמור נא לי, תגיד לי בבקשה, מה ההדרכה לארץ ישראל? האם זה נכון שמי שגר פה נמחלים עוונותיו? אומר לו, בוודאי, אבל תדע לך, תיזהר מאוד מלקיים מצוות בארץ ישראל. זה פלטרין של מלך, זה ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה, ואם תעשה עבירות, דע לך, הארץ אוכלת יושביה. שואל פאת השולחן, המהר"ם מדבר כמו, בדיוק שהוא מדבר ממש כמו המרגלים, ארץ אוכלת יושביה, זה ביטוי של המרגלים. אומר הפאת השולחן, הוא למד אכן נכון, המרגלים אמרו אמת, הארץ היא ארץ עם ססמוגרף רוחני, ארץ שלא סובלת עוברי עבירה, ארץ שלא יכולה ומקיאה אותם, כמו שהרמב"ן אומר, סדום, עונש סדום, זה היה בגלל קדושת הארץ. אם זה היה בפריז או בפנמה או בניו יורק, לא היה מקבלים. פה בארץ הזאת אומרים להם המרגלים, תקשיבו, הארץ מאוד טובה, אתם לא יכולים לעלות, אתם לא ראויים, אתם לא תעמדו, מיקרנו אתכם, אתמול רציתם בשר, תאווה. מה הבעיה? אז מה החטא? תרשו לי להוסיף. המרגלים היו צריכים לומר, הלא נעלה כי יכול נוכל, אין אתגר גדול, כל אחד יכול, כל אחד מסוגל לעמוד במתח, כל אחד יכול להיות גדול תורה, אין כזה דבר מי שלא יכול, זה תלוי ברצון. ואתם יהושע וכלב לא חולקים על הכל, אבל הלא נעלה, החטא שלהם, נכון, התורה מדייקת, מה הם אמרו? טובה ארץ מאוד, מדי טובה, אתם לא אביתם לעלות, זוהי בכייה של חינם. כשאומרים למישהו, אתה לא יכול, הנבואה מגשימה את עצמה. וכשאומרים למישהו, אלון נעלה, אתה יכול להיות גאון גדול.
מה אתם חושבים? איך צמחו להם גדולי התורה? מה, הם נולדו גאוני תורה? עמל, יזע, גם להם היה משברים. אבל הם אמרו לעצמם, כמו שכותב האדמו"ר רבי צדוק הכהן מלובלין, צריך אדם להאמין בהשם יתברך, ואחר כך להאמין בעצמו. כל אחד יכול להיות גדול בתורה. כל אחד מסוגל. כל אחד יכול. אני רוצה לומר לך, הרב ירון ראובן, זה שאתה תומך זה עוד דבר אחד, אבל יש פה עוד אמירה גדולה. אתה מאפשר להם, אתה מאמין בעמלי תורה, אתה גורם להם שגם הם יאמינו בעצמם, והם יהיו גדולי תורה, ועל זה שכרך גדול. אתה מאפשר להם באמת לגדול, להיות כנרות, כאבוקות של הורה, אבוקות שמאירות את העולם. אתם המאירים את העולם כולו. אני מאחל לכם, אתם המלאי התורה, תמשיכו, תהיו אור גדול, עד שבעזרת השם, בקרוב ממש, נזכה לאור חדש שיעיר על ציון, נזכה כולנו יחד במהרה לאורו, אמן ואמן.